בני ברק. אז עכשיו זה קצת יותר מחייך. אנחנו... סליחה? תזרמו קדימה. התחלנו עם השכונות היותר עתיקות של בני ברק, עכשיו אנחנו ממשיכים הלאה. אנחנו הולכים עכשיו לכיוון מה שנקרא רחוב החתונות. רחוב החתונות, הרחוב המפורסם שיש בו הרבה חתונות. זהו. בואו נמשיך ישר. בבקשה, אנחנו עכשיו ברחוב דסלר, ממשיכים ישר. התחנה הבאה שלנו זה רחוב שלמה המלך. תגידי, אני רואה שאת כל הרחובות שעכשיו הסתברנו, אין חנויות. רק ברחובות הראשיים יש חנויות? חנויות יש בעיקר רק ברבי עקיבא וקצת בחוף חזוניש. אז כולם הולכים לשם לקנות את החלב? כולם. לא, צרכניות עוד מעט תראי. לא, חכי שנייה. אבל יש גם פה בסתם חנויות מתחת לבתים. פה מה שיש פה זה חנויות קטנות של... בבני ברק עדיין אפשר למצוא את המקלות של פעם עם המחור עם העיפרון על האוזן, אבל בעיקר יש פה צרכניות גדולות, ורוב המסחר הוא ברבי עקיבא ובפאתי העיר עכשיו. אנחנו נעבור כאן. רגע, הרמזור, רגע, מעבר חצייה הוא שם. אם נלך בצורה מסודרת דרך מעברי חצייה, אנחנו יכולים לעבור בצורה כזאת. נעבור עכשיו דרך שיכון סאטמר. שיכון סאטמר הוקם ב-1953 על ידי הרבי מסאטמר, השיטה שלו ידועה. הרבי מסאטמר ששמו רבי יואל טייטלבוים, הוא ניצל מהשואה ברכבת קסטנר הידועה. וכשהוא ניצל הוא הגיע לארצות הברית ושם הוא התנגד נמרצות להקמת מדינת ישראל. הוא טוען שהמדינה הזו זו מדינה שמנוהלת על ידי אנשים חילונים ונגד ההלכה, ולכן כל אלה שהם נקראים סאטמרים או אלה שגרים במאה שערים רבאלח, שהם כולם מאותו גזע, הם מתנגדים למדינת ישראל, הם מתנגדים להצביע בבחירות. וכשהוא הקים פה את השכונה שלו, שתכף אנחנו נעבור בה, ב-1953, הוא הכתים את האנשים שהשתי דברים, מי שגר פה ידבר רק ביידיש ולא יצביע על הבחירות. אז אנחנו עכשיו נלך. ימינה? אנחנו עוברים פה את הכביש ואחר כך ימינה, כן. לחתוך, בדיוק. אנחנו צריכים לפנות ימינה. ימינה בבקשה. כאן, כאן, ימינה, ימינה. כאן. כאן, כאן, כאן אחריי. פשוט רציתי לעבור ברמזורים שלא יהיה מסוכן. נכון, זה נמינים רק קצת. אם תלכו ככה ותראו את הילדים, תקשיבו לילדים שגרים פה, תשמעו יידיש. הילדים פה מדברים רק ביידיש. כמעט הכל פה, דוברי יידיש, הבתים פה... יש כתוב פה סאטמר. איפה? תסתכלו על השלט הצהוב הזה, סאטמר מרקט, גם השם מרקט זה לא בעברית, עברית זה אסור מן התורה, חדש אסור מן התורה, לא לדבר בשפה חדשה, עברית זו שפה קדושה ששמורה רק ללימוד התורה ולתפילה ולא לשימוש יומיומי. הלבוש של חסידי סאטמר זה, לבוש חסידי, אותנטי, רגיל. ביום חול קצת פחות רואים את ההבדלים, בשבת זה שטריימל וחליפה ארוכה כזאת עם גרביים. הם לא מכניסים את הגרביים בתוך הנעליים, אבל הם פשוט, אתם תשימו לב, הם הולכים, מה זה? נכנסיים, כן, מה אני אמרתי? עדיין לא אמרת. לא יודעת? אולי, אני מקווה שלא נשאר צחמותי, כי הוא לא אצלי. רוצה לרוץ לקחת את זה ממנה? היה שם טלפון. כן. אוקיי. תקשיבי, אם הסאטמר, בדיוק אמר שמקומיים לא בישראל. זה נכון שאנשים... אז למה הוא בא הנה? למה הוא בא הנה? אוקיי, הוא לא בא הנה. אנשים מסאטמר הם מתחתנים רק בתוך הקהילה שלהם? כן, בדרך כלל כל קהילה מתחתנת בתוך הקהילה שלהם. אצל החסידים רוב הקהילות מתחתנים בתוך הקהילה. עכשיו לשאלתך, הרבי מסאטמר לא גר פה. הוא גר בארצות הברית. אבל הוא הקים קהילה, למה? הוא הקים קהילה, מפני שיש פה אנשים, אבל הקהילה שהוא הקים, הוא הקים אותה בצורה מאוד, עם הרבה הגבלות. לא לדבר בעברית, ללכת עם הלבוש של סאטמר, לא להצביע לבחירות, ואם את תבואי לפה בערב פסח כשיהיה הבחירות המתקרבות, את תראי פה שלטים אדירים, אסור להשתתף בבחירות הטמעות, את פשוט תראי את זה. והם לא הולכים לכותל. והם גם לא הולכים לכותל, ולמה הם לא הולכים לכותל? תודה רבה שאמרתי את זה, כי את הכותל שחררו חיילי צה"ל, והם נגד הצבא.
הם נגד הצבא, נגד המדינה, הכל בצורה מאוד מאוד חדה. זה לא בדקתי, אבל... לא, הייתי פעם במאה שערים הם שוחים דגלים. במאה שערים יש... זה רבר עליכם מאותו עץ, אבל הם... הם בהחלט כל מה שקשור למדינת ישראל, הם לא מוכנים לקבל תקציב, לא, הם גם בירושלים, הם לא מוכנים לקבל תקציב עבור, איך קוראים לזה, קצבאות ילדים. הם פשוט גרים פה ולא חיים במדינת ישראל. ושירותים רפואיים? שירותים רפואיים הם כנראה כן לוקחים, כי אולי כי הם מכריחים אותם, כי יש פה חוק במדינה והם גרים בחייבים, כל אזרח חייב להיות מבוטח באחד מהקופות, אז זה אין להם ברירה. ארנונה הם משלמים? אני לא יודעת מה לענות לך, תראי, זה שעות שאני לא אענה לך, כי אני פשוט לא יודעת. גם פה, גם פה בסד, כן, זאת השכונה, אנחנו רואים בצד ימין את הבתים. לא רק הם לא משלמים. יכול להיות שהם לא משלמים באידאה, אידיאולוגיה. בצד ימין אנחנו רואים את הבתים הישנים. זה סאטמר, אם אנחנו נבוא לפה בליל שבת, אנחנו נראה את הנשים של הסאטמר, הן הולכות עם, יש להם כולם, גם מי שהיה בבורה פארק בווילנסבורג, לא שומעים אותי? כן. מי שהיה בבורה פארק בווילנסבורג יכול לראות את הדבר? לא. הישיבה של סאטמר אני... אחת מסאטמר, אתה אחת ליד פה נוביט ויש פה עוד אחת, זאת גם. איזה ישיבה יש כאן? זה גם של סאטמר, זה. אבל אני לא רוצה להתקרב לזה. אוקיי. אני מעדיפה ככה. אנשים פה בליל שבת הולכות עם סינור לבן ועם מטפחת לבנה על הבגדים שלהם, כלומר, הן לובשות איזה בגד שהן לובשות, הן לא הולכות כמובן עם פאות. אבל לא רק סאטמר, גם נשים חסידיות נהיות חסידיות יותר מרוזים. אני יודעת שזה לבוש של סאטמר. גם בסלוי הולכים ככה, גם עוד. של סינור ומטפחת לבנה על הראש. את רואה נשים, אתם רואים נשים צעירות, סבתות, כולם הולכים בצורה כזאת. זה סאטמר. מה זה מסמל? זה נראה לי שזה סוג של לבוש שלבשו אותו פעם בעיירה באירופה, ואני גם אמרתי מקודם, כל דבר שהיה פעם איזה מנהג, זה נשאר, זה לא מוודרים על שום מנהג. זה לבוש כפרי מזרח אירופי, זה לחלוטין. אולי, תראי, כל בגד התחיל במשהו נוכרי והמשיך הלאה, הרי כל הלבוש הזה זה לא לבוש יהודי בלכתחילה. אנחנו הולכים תל אביב, אותה ברמה רימה. כן? אנחנו יודעים גם שהלבוש במאה שערים זה לבוש שהיה פעם לבוש של האנשים הערבים שגרו שם, בוודאי. בגלל גזירת הלבוש היה ב-1720 עד 1820. לא ספרדים, לא ערבים, היהודים הספרדים. נכון, בגלל החורבה, כן, שלא הרשו לאשכנזים להיכנס. תסתכלו פה בצד ימין, זה הישיבה שלהם. איך זה נקרא? יואל, בצד שמאל, סליחה, יואל ויואל מוישה, כן? השם של יואל זה השם של הרב הקודם, ומשה זה היה אחיו. ופה זה אולם שלהם בצד שמאל, למה? זה בית כנסת שלהם. לא, פה כן. זה אולם. אולם שמחות? היית שם? כן, של הרצאות. אוקיי, יכול להיות. בכל בית כנסת יש תמיד למטה את האולם. אנחנו מתקדמים בצעדי ענק לכיוון רחוב עזרא. ומשם לרחוב שלמה המלך, שזה רחוב השמחות, ולא רק השמחות, אלא גם רחוב הקניות. זה הולך ביחד, וזה מאוד מעניין. אתם תשימו לב מה קורה שם, כשנגיע יותר קרוב, במקום לתאר לכם עכשיו, אתם פשוט תראו את זה. דווקא אני רואה שסכונת סאטמר היא מתפתחת, כי יש פה בתים ממש חדשים לעומת הבתים הישנים, ואנשים... כל אחד, כל קהילה פה גדלה. הם מתכוונים כלכלית מצוין, יותר טוב מכל אחד אחר. הם טוענים שהרבא שלהם, הרבא שלהם, שאותו רבי יואל ברך אותם בעשירות אם הם לא ייקחו את כספי המדינה, ודעתי הם באמת עשירים. אולי לא עשירים, אבל חיים טוב זה בטוח. תקבעות ילדים בקטנים. תראי, בבני ברק אנשים לא מחפשים חיי עשירות, הם מחפשים לחיות חיים בסיסיים ולשרוד, מה שנקרא. אשר בית ובגד. הלו. אני כבר בסאטמר, איפה אתה? איפה שם זה סוקולו, זה ליד? אז אנחנו כבר מתקרבים ממש לרחוב עזרא. הנה, אנחנו נכנסים פה לתוך ה... על תוך הסמטה. אני חושבת שהאנשים, הגברים בסת מרובדים וכל אחד מרוויח את כספו מעבודתו.
אנחנו רואים פה מול, תשימו לב, אתם רואים משהו כמו שנראה כמו איזה שער, וזה נקרא השער של העירוב. אנחנו נמצא את זה בעוד הרבה מקומות בבני ברק. זה, השער הזה זה חלק מהעירוב שעושים אותו כדי שאפשר יהיה לטלטל ממצב למצב בשבת. בשבת אחד מלמדת אבות מלאכה זה שאסור לטלטל מרשות לרשות. וכשעושים עירוב, זאת אומרת שמעבירים איזה חוט בכל השכונה, הופכים את המקום לרשות אחת. והשער הזה הופך כאן את כל שכונת סאטמר לרשות אחת, וככה הם יכולים לטלטל. פה אנחנו קצת פונים ימינה. אני מקווה שאנחנו נגיע בזמן. כדאי שתעברו פה את הכביש בזהירות, יש פה המון מכוניות, אוטובוסים והכל נורא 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 צפוף. אנחנו הולכים ומתקרבים לרחוב שלמה המלך, שזה רחוב שיש בו, שלמה המלך זה גם פה אבל הוא מתחיל משם, זה רחוב מעגלי. כן, הרחוב הזה, רחוב שלמה המלך, יש פה שני דברים ועמוסים. הוא עמוס באולמות של חתונות, ועמוס במרכולים, בחנויות גדולות, בצרכניות ענקיות. אנחנו נגיע בסוף למאפיית ויז'ניץ. אני קראתי על כוח הקנייה החרדי, כפי שכותב דמרקר, הוא של 10.5 מיליארד שקלים בשנה. זאת אומרת, החרדים קונים וקונים וקונים. מה הם קונים? בעיקר אוכל. אוכל ובגדים ואת הדברים הבסיסיים. המשפחה החרדית קונה לפי חגי השנה, לפי לוח השנה, בשבתות ותמיד לפני חגים. ואנשים, ושמחות, כן? ואנשים הם לא קונים את המותרות, אלא הם קונים את מה שהם צריכים באופן בסיסי. וצרכן ממוצע חרדי יכול ללכת לעבור בין 4 צרכניות, כי הם כולם באותו אזור, ולקנות בכל מקום את הדברים הזולים. כלומר, אנשים מאוד מאוד מחושבים כשהם מגיעים לכאן. ואנחנו מגיעים לחתונות, אנחנו נכנסים קצת לאווירה. כן, תודה, את זה בשקט, לא כפרובוקציה. כן, איתך. תגידי לי, אם בישיבה הגדולה של כהנמן, כן, אם יש בכלל תלמידים שהם לא אשכנזים? בהחלט. פעם לא היה? ועם השנים, ככל שהיהדות הספרדית החילה להתנהג כיהדות, כבני תורה, אז הרבה והרבה, כן. כן, בהחלט. אנחנו נמצאים ברחוב עזרא. כן. ופה יציאה מבני ברק, ושם הוא מגיע לרבי עקיבא? רבי עקיבא... אתה הולך ככה, לא, אתה מסתבך קצת. רבי עקיבא, אתה יורד פה למטה שמאלה, ויציאה מבני ברק. או, אני יורד ושמאלה. פה, כן, אם אתה רוצה להגיע, כן. וזה יוצא לך, זה נחמיה. פה אתה יוצא לבני ברק לכיוון רמת גן. נכון, נכון. לא, הגשר הוא פה למטה. איזה גשר? הוא מתכוון לגשר של... לא, גשר הכביש. אבל גן ורשה זה למטה ושמאלה? כן. גן ורשה זה למטה ושמאלה, כן. הנה, הגענו לאחד המרכולים הכי פופולריים בבני ברק ובכלל בשכונות החרדיות. יש חסד. זה עדיין יום רביעי, אם נבוא לפה ביום חמישי אז אנחנו נראה את האנשים ככה. אנשים הולכים מחתונה לחתונה, הם מגיעים עם הסל קניות, שמים אותו בצד של האולם, עולים, אומרים מזל טוב, יורדים. אנחנו נראה בדיוק, אנחנו נראה הרבה פעמים אנשים שעוד שעה הם תעשו סיבוב פה בתוך המרכול, אתם תראו אנשים הולכים מבגדי חתונה, ככה יפים כאלה, מסודרים, הולכים עושים קניות. הכל פה מעורב ביחד, גם חתונות, גם קניות. בקיצור, הרחוב הזה הוא רחוב שמח, הוא פשוט, הוא הדרכה בפני עצמה, הרחוב הזה. אנחנו מתקרבים לאולם השמחות הראשון, בצד ימין, תסתכלו. אולם השמחות הראשון שהיה בירושלים, בבני ברק, שמו היה בעבר אור יהושע. הקימו אותו אנשים כדי, מי שהקים אותו, קראו לו על שם יהושע.
ברח לי השם שלו, הקימו את זה במטרה לעשות חתונות לאנשים שאין להם אפשרות, בבני ברק המשפחות, המשפחות גדולות, וכשמתחילים לחתן ילדים, אז מחתנים אותם כל שנה, כמו ש... זה היה מהתקנות של הרבי מגור. זה חלק מהעניין. לא, לא, אני דיברת על העולם הזה. לא, אני יודע, זה גם היה שזה. זה אור יהושע. זה גם קראו פעם יד עזרה. יד עזרה באחד הסיבובים, יפה, נכון. יד עזרה זה פה, לא? יד עזרה זה העולם הזה. אבל לא, זה נקרא אור יהושע. החנות. היה. החנות. אני מדברת על האולם. האולמות פה, החתונות פה הן חתונות פשוטות. זה לא החתונות שאתם מכירים אותן, זה חתונות הרבה יותר פשוטות. אתם מכירים אותם, אוקיי, זה לא החתונות הרגילות. אם תסתכלו טוב על האולם הזה, זה נקרא... ארמונות חן. מה זה חן? חן זה ראשי תיבות של חסדי נעמי. חסדי נעמי זה אגודה של חסד, של צדקה, שהקים אותה הרב יוסף כהן. והוא בנה את האולם הזה, הוא גם פעם בכמה חודשים, אני חושבת שפעמיים בחודש הוא נותן, הוא מחתן פה יתומים בחינם. תסתכלו טוב, יש לנו חופה למעלה וחופה בשני הצדדים ו... יש פה ארבעה או חמישה וכל אולם... פה יש לך... עכשיו, פה יש לנו בצד ימין, יש לנו את אולמי ארמונות מלכות נראה לי, וגם ארמונות מלכות יש לה כמה קומות, ופה יש כמה קומות של חתונות. זאת אומרת, מי שמקבל הזמנה צריך לדעת ממש לעשות ניווט של איך הוא נכנס, כי... לאיזה חופה הוא הגיע? לאיזה חופה הוא הגיע, אז אתם תסתכלו טוב. אני אפילו הבאתי לעצמי פה את ההזמנה. להגיע שעתיים אחרי הזמן של זמן. להגיע שעתיים זה גם כן נכון, אבל אני תסתכלו פה על זה, אמנם בקטן, אבל יש פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 אולמות, לא, 1, 2, 3, 4, 5, מה כתוב פה? כניסת גברים וכניסת נשים? מי שמגיע לפה, אז ככה, באיזה הוא צריך לחפש את העולם שלו, באיזה קומה הוא נמצא. אחר כך הוא צריך לדעת, הוא צריך להיכנס, גברים נכנסים לגברים, גברים נכנסים לאזור של הגברים, אנשים נכנסים לכניסה של הנשים. רוב המוזמנים לא מוזמנים? רוב המוזמנים, זה תלוי אם זה משפחה, הם כן מוזמנים לסעודה, ואם זה אנשים חברים, בדרך כלל לא באים לסעודה, אלא באים בשעות כאלה של 9:30, 10, עושים סיבוב והולכים. ואני יכולה להגיד לכם סיפורים, משום ששמעתי הרבה אנשים שבאו לחתונה והגיעו מאוחר, או שכבר לא היה להם את המנות שהם רצו, הלכו לחתונה על יד, כי הרי כולם מכירים פה את כולם, התיישבו במקום אחר, אכלו, חזרו, כלומר אנשים פה עושים פה סלט שלם. סליחה, תיבדת חצי מהאנשים. יכול להיות? אז מה אני אעשה? אני יכולה להבין? צריכים להיות צמודים, מה זה איבדה? לאיזה חתונה היום הוזמנו? לא גמר. היום, את יכולה לעלות למעלה, כולם יקבלו אותך בשמחה. שם הפסקה הולכים לאכול משהו. כן. כמה צ'ק הממוצע? אבל אחר כך תצטרך לעשות איזה גם סיבוב של ריקוד. אל תשאל. זה דוגמה של האולמות, יש פה גם את האולמות של חיים החוט, וזה אותו סיפור. אנשים עולים, יש שם שתי קומות של אולמות. מאחורינו ברחוב עזרא יש אולם שנקרא אולם הדקל, שלוש קומות, אני פעם הלכתי, חיפשתי, לקח לי רבע שעה להבין את מי אני צריכה למצוא שם בכלל, ועד שאני לא מצאתי איזה מישהו שמוכר, לא יודעת שאני הגעתי לעולם. זה לא רק זה, גם כשאת מגיעה לחתונה וזה בזמן חופה, יש בו זמנית מספר חופות בחצר, נכון, נכון. ואת צריכה להיות מצב שלא תתאי לחופה שהגעת. אז זה מה שאתה צריך לחפש את האנשים שאתה רוצה. אם תראה מה קרה. לא נורא. אז בשביל זה החתונות הן הרבה יותר, הן באמת הרבה יותר פ שלא באיזה... בואו נמצא מסתור. כן, נמשיך הלאה. ניכנס לאיזה אולם. אני לא יודעת, בססבת. אתה אמרת, לא, אני לא צריכה אותו, ואתה אמרת שאתה בטוח בססבת? אני נחתו את הססבת. יפה. טוב, נמשיך הלאה. יש כאן חנויות גדולות, חנויות שנקראות רשת ברקול. החנויות של בני ברק, כשאמרתי לכם מקודם שהצרכן החרדי הוא צורך ב10.5 מיליון בשנה, הוא לא סתם כך בוחר לעצמו את החנויות, כי הוא בוחר לעצמו את החנויות שמפרסמות בשפה שלו ועם התמונות שהוא מוכן לקבל. כל אחד שרוצה לקבל את הנתח של הציבור החרדי יודע שהפרסום צריך להתאים. וקודם שהסתובבנו ברבי עקיבא או בכל רחוב אחר שהוא רחוב של עסקים, אתם תשימו לב שהפרסומת היא פרסומת שמתאימה לציבור, היא לא פרסומת שמפריעה, היא ממש, גם השפה, גם התמונות, הכל לפי ה...
לפי הציבור שקורא את זה. 190? לא, אני יודעת. בהמשך הרחוב יש לנו גם כן את כאן את בית אבות, בית אבות שלמה המלך. אני קראתי באחד, כשהכנתי את הדרכה הזאת, הגעתי לאיזו כתבה מאוד מעניינת שמספרת, גם שוב בדמרקר, העיתון שמספרת על תושבי בני ברק שהם מאריכים ימים. זה אני, הם לא מאריכים ימים, ישנו דוח של הלמ"ס, הם נראה לי העיר השלישית. תוחלת החיים הכי גדולה בארץ. לא, הם מאושרים. 85 אני חושב, משהו כזה. לא, הם, אבל הם, מה שכתוב פה בזה שהם הכי מאושרים. דבר ראשון, לפי הדוח הזה, זה מאוד מפליק, כי תושבי בני ברק יש להם, כאילו מפתיעים. כתוב כאן שהם מאושרים. הם גם עניים וגם, אני לא יודעת כמה שהם עניים, אבל הם מאושרים זה כן. כתוב פה ש... הם הכי, העיר הכי נמוכה בתחלואת הסרטן לגברים ונשים זו בני ברק. ולמרות שבני ברק לא... זה עדכני? זה עדכני, זה חדש לחלוטין. אולי אין פה הרבה רחבים, אולי בגלל זה, אולי הם קצת זיהום אוויר אולי. אני לא יודעת אם זה בגלל זיהום אוויר, זה בגלל שאנשים פה פחות מעשנים. לא, נשים פחות מעשנות, לא הגברים. זה מה שכתוב ב... כתבו דוקטור אמה אברבוך ודוקטור שלומית אבני, הם כתבו שהתוחלת, לא תוחלת החיים, אלא השמחה, החיים, אלה שאמרו, שאלו אותם, האם אתה מרוצה מהחיים שלך? הם אמרו, כן, אני טוב לי בחיי, האנשים האלה הם... בני ברק היא הייתה בראש ה... בסביבות הרצון, אני רוצה פשוט לקרוא את זה, הנה שיעור הראשון הנמוך ביותר, נשם בערים בית שמש ובני ברק, מאפיינות... בית שמש אחר כך? כן, בית שמש בטח, לא בית שמש. בית שמש, זה מה שכתוב, אני רוצה לקרוא את מה שקראתי, מה שכתבתי פה, מתאפיינות, אוקיי, אני אעצור פה. בקיצור, כדאי לנו לא לגור בבני ברק. המספר הנמוך ביותר של חולות סרטן זה אמרנו, היה פה משהו מעניין. יוצא דופן לבני ברק, עיר המשתייכת לאשכול הסוציו-אקונומי הנמוך ביותר, אשכול 2, ומדורגת גם במקום נמוך ברמת מבין הערים של מניעת מחלות. כלומר, הם לא עושים מאמץ למנוע את המחלות פה, אבל בכל זאת הם חולים פה הכי פחות. תפיסת הבריאות של תושבי בני ברק היא האופטימית ביותר מבין הערים. 92% העידו כי מצבם הבריאותי הוא טוב או טוב מאוד, לעומת ממוצע ארצי של 84. כלומר, דוקטור שלומית אבני, היא אומרת כאן שהסיבה שאנשים פה מרוצים מהחיים שלהם זה דווקא, איך יקרא לזה, ההון החברתי. הערבות ההדדית. האנשים דואגים אחד לשני. יש יותר, במשפחה יש יותר כבוד להורים. יש... משפחות, שכנים שעוזרים אחד לשני, ובאמת בני ברק היא אחד מה שמאפיין אותה זה הפסיפס האנושי שלה. האנשים שחיים פה הם כל אחד תורם לחברה. יעידו על זה כל קופות הצדקה שאנחנו רואים כל הדרך, כי אני לא מכירה עוד עיר, אולי בקריית ספ ובמודיעין עילית, אבל לא מכירה עיר שיש בה כל כך הרבה קופות צדקה שעומדות פה וממש הם נמצאות בתוך הגדרות כדי שאף אחד לא יוציא אותם, כדי שאנשים יבואו וישחררו משם את הכסף. ובנוסף לזה יש פה גם כ-1,000 גמחים בבני ברק. הגמחים הם גמחים נורא מעניינים. הגמח פירושו גמילות חסד, ובדרך כלל הגמח, תחילתו של הגמח היה שאנשים ילוו כספים אחד לשני, אבל הגמח גדל ועלה, והיום גמח פירושו עזרה הדדית. אחד הגמחים המעניינים שיש פה זה גמח של השבת ילדים עובדים. הרחוב שעברנו בו מקודם, מסמך משה, שזה רחוב של סאטמר, יש שם איזה משפחה, משפחת סנדר, שהמשפחה הזאת זו, אלה אנשים שהסבא והסבתא עברו את השואה וילדו בת אחת, והבת הזאת יש לה משפחה מאוד מאוד גדולה, והם החליטו שהם... ימינה או ישר? ישר. הם החליטו שילדים... פה היה פעם מנעולי ירדן, פעם. הכל זה, אזור תעשייה פה. יש פה עוד ישיבה, אורחות התורה, שימו לב. כתוב, משה. על הבניין, משה. פעם זה היה מנעולי ירדן. תסתכל, משה. הגמח. כתוב על הבניין, צד שמאל למעלה. צד שמאל זה ישיבת אורחות תורה, אולי זה היה פעם. אוקיי. למנעולים. הגמח, כן, הגמח הזה הוא גמח נורא מעניין.
האנשים האלה ראו שכל אל שבת ככה ברחוב רבי עקיבא מדי פעם רואים משטרות, ושלחו את הילדים שלהם, תגידו למה יש שם משטרה, מה קורה, למה אנחנו רואים את האור הכחול הזה מהבהב שם. התברר שילדים, ילדים קטנים, יצאו החוצה, אין מכוניות בכביש, יצאו מהבית, הלכו לטייל ונאבדו להורים. וכדי שלא יגיעו כל פעם, כדי שהמשטרה לא תצטרך להגיע ולתרוח כל פעם, כל אל שבת, הם עשו גמח, גמח של ילדים עובדים. הגמח הזה נקרא גמח באר, זה הראשי תיבות של הסבא והסבתא של משפחה, משפחת סנדר. ואנשים יודעים שברגע שרואים ילד שבוכה ועובד להוריו, הם מביאים אותו למשפחה. וחלק הכי מעניין פה זה שמשטרת ישראל, משטרת בני ברק, היא בקשר הדוק לאותו גמח. כל פעם כשילד נאבד או ההורים מתקשרים היסטריים למשטרה, המשטרה אומרת להם בבקשה, קשור לגמח של גמח באר, אם לא מצאו אנחנו ניצח אליכם ניידת. זה הגמח של באר, אנחנו ממשיכים ישר. מה זה שמאל או ימין? ישר, ישר. לא, לא שמאל. רגע, שמאלה פה, איפה זה? ויז'ניץ זה ימינה, אז אנחנו נעבור דרך מאפיית ויז'ניץ, מי שרוצה, בזמן, רק תיזהרו פה האוטו. המאפייה עובדת כל השבוע, ונראה לי 24 על 6. צד ימין פה. כן, יש פה המון מסוים, זה סוג אזור תעשייה ענקית. כן, מי שרוצה לאכול צ'ונט באמת יכול להגיע לפה מחר. לא, גם היום, יש פה כל יום. כל יום צ'ונט? כן. חשבתי זה אוכל של שבת. כבר נגיע למאפיית... אולי כאן. בעיקרון, מי שרוצה הכשר, הרב לנדה, שהוא הרב של העיר, לא נותן הכשר למסעדות שיושבים ממש, ובכלל בשעה 10 הוא מבקש מכל הבתי קפה או המסעדות, לא בתי קפה, הפלאפלים, הוא מבקש מהם לסגור את הבסטה בשעה 10 בלילה. זה פחות או יותר, עברנו את רחוב החתונות שהיה פעם די שקט, חבל. הגשם כנראה, אנשים מחכים שהגשם יפסיק ואז הם יגיעו לחתונות. זה עוד מוקדם. מוקדם. כן, אנחנו פה תתחילות ב-6:30 למשפחה, סעודה למשפחה, והאורחים מגיעים ב-8:30-9:10. אוקיי. אז אנחנו מגיעים לפה שוב לרחוב עזרא, הרחוב שממנו יצאנו מקודם, עשינו סיבוב, שלמה המלך. הנה, צד ימי זה מאפיית ויז'ניץ. מה מחדים את האורחים? באוכל, תלוי. בדרך כלל המשפחה מזמינים את המשפחה. אחד הדברים המאפיינים, אתם רוצים פה לקנות כמה דקות? נעצור פה? בוא נקבע זמנים. עכשיו השעה, מה עכשיו? 7:42. כמה אתה נותן להם? כמה את רוצה? כמו שתגיד, כמה זה מקובל? כמה תכנת לך בלוד שלך? אני תכנתי כאילו עכשיו... 10 דקות? 10 דקות, רבע שעה, כן. אתם יכולים, אנחנו עושים פה הפסקה, תיגשו למאפייה כאן. עד 7:55, אני מחכה לכם פה, ממש בקצה של המאפייה. בבקשה, בשמחה. תסתכלו טוב במאפיית ויז'ניץ, תכנסו אליי, יש שם איזה שלט מעניין. מה? אני רוצה לראות. מקודם שהייתי פה היה כתוב, יצאתי לתפילת מנחה, יצאתי לתפילה עומת השוב. כמו שהשלט פה לא נמצא. כל חודש או כל שנה 1,200? כל חודש. כל חודש 1,200? כן. ככה כתוב, אני אבדוק את זה עוד פעם, אבל ככה אני זוכרת שאמרו לי את זה. אנחנו ממשיכים הלאה ברחוב עזרא. יצאנו ממרכז הקניות. ועכשיו אנחנו הולכים לכיוון רחוב השומר ולאזור של מעייני הישועה. בטח קראו לה שכונה הזאת שיכון צה"ל. שיכון צה"ל, אני יודעת שקראו לה, אני יודעת שהייתה שכונה חילונית ואנחנו נדבר עליה בהמשך. וגם פה, הבניינים פה למעלה, מול ויז'ניץ, היו מעורבים. כן, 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 אני רוצה לדבר על זה עכשיו. אנחנו עכשיו לכיוון מעייני הישועה. בדרך אני אספר לכם על בני ברק. קודם, כשדיברתי על העבר של בני ברק, דיברתי רק על האנשים החרדים שגרו פה. אבל זה לא ממש כך, לא שומעים אותי? שומעים? אבל בני ברק הייתה לה בתחילה, דרכה לא הייתה כל כך פשוטה.
אנשים שבאו, אנשים המייסדים היו אמנם חרדים, אבל אחר כך הגיעו לכאן אנשים חילונים שרצו לגור בבני ברק והקימו פה שכונות חילוניות, הקימו גם שכונות של מזרחי, הפועל המזרחי הקים פה גם שכונות, ובמרכז, באזור של, של זיכרון מאיר שהיינו היום, שם היה הגוש החרדי, אבל מסביב למרכז העיר, השכונות היו שכונות חילוניות או דתיות. וזה גרם שהיו חיכוכים, היו המון חיכוכים, חיכוכי דת, בין החילונים לבין הדתיים של בני ברק. היו פה מלחמות שבת, שכל עשור התאפיין באיזה אזור אחר שנעשו בו מלחמות של השבת. היו פעמים אפילו שזה נגמר לא טוב, מרוב, איך זה נקרא, הפגנות, וכל השבת היו נשים שיוצאים להפגין, ראו חילולי שבת, היו יוצאים להפגין. אנשים משני הצדדים לא ויתרו, וקרו מקרים שאנשים אפילו מתו, היה מקרה אחד שבחור אחד נפטר, שהוא היה, בשנות ה-90 זה היה, היה ויכוח על הכניסה לעיר, ובחור אחד נסע על אופניים והיה מתוח, היה מתוח איזה שרשרת על הכביש, הוא התהפך ונהרג. זה היה, ככה הסתיימו פחות או יותר מלחמות השבת. זה היה בירושלים, לא? ולא, זה גם היה פה, בכניסה לעיר, ליד גשר קוקה קולה. זה היה גם פה. ואנחנו הולכים עכשיו ברחוב שנקרא רחוב השומר. רחוב השומר הוא בחלקו נקרא רחוב השומר, ולמה נקרא רחוב השומר? בגלל שהדרך הייתה, הדרך פה הייתה לתל השומר, אז אנשים פשוט קיצרו את את המילים ואמרו, הדרך לתל השומר הפך להיות רחוב השומר. אבל יותר מאוחר, יש אומרים שגם כן השם השומר, יונה רייסר, שהיה השומר של רמת גן, שתי דעות. הבאתי את שתיהם. זה דעתי משהו עממי. יכול להיות, זה מה שנאמר. אז חלק מהרחוב נקרא רחוב השומר, חלק מהרחוב הוא על שם הרב כהנמן, תסתכלו פה. אין את הרחוב השומר. יש, בחלקו, בחלקו, בתחילה. יש את אהרונוביץ'. ומי רבי עקיבא הדרומה זה רחוב כהנמן. אז אולי הרחוב השומר, כשאת אומרת רחוב השומר, כל אחד יודע במה מדובר, והרחוב הזה נקרא רחוב השומר, אולי בפי העם, אבל זה רחוב השומר. אבל אין היום שלטים עם רחוב השומר. אני יודעת, כן, ככה קוראים לזה רחוב השומר. יש עדיין שלטים. אולי לבתים הישנים. מאזור של רחוב ז'בוטינסקי עד אמצע הרחוב, הרחוב נקרא רחוב אהרונוביץ', על שמו... על שמו של אהרונוביץ' שהיה, תיזהרו פה, על שמו של אהרונוביץ' שהיה סגן ראש עיר בבני ברק. אחר כך זה רחוב כהנמן, אותו הרב כהנמן שדיברנו עליו מקודם, ובהמשך הרחוב זה כבר הופך להיות רחוב בירנבוים, שגם הוא היה אחד מהאנשים הבולטים פה בבני ברק. הרחוב הזה מביא אותנו לעוד איזה אזור של בני ברק, כאן זה נקרא רמת... יש לנו פה מבח, צד ימין, הבתים היו בתים של משחב. אוקיי, אבל המקום הזה נקרא רמת אלחנן. מישהו שאל אותי מקודם, איפה גר הרב פירר, אז זה נקרא רמת אלחנן. פה בצד, איפה הבית שלו אני לא יודעת, אבל זה נקרא רמת אלחנן, השם הרב אלחנן וסרמן. מי שרב השכונה זה הרב זילברשטיין. השכונה הזאת נבנתה לאברכים. כדי לפתור את מצוקת הדיור של אברכים. זו שכונה סגורה. זו שכונה של... מה זאת אומרת סגורה? סגורה ל... אולי בעבר הייתה סגורה, ועכשיו היא כבר פתוחה לכל אחד, כי זו שכונה שכבר נבנתה לפני 30 שנה, ו... נמשיך הלאה. הנה, מי שחיפש גן בבני ברק מצא את גן אלי כהן. לא, סתם אהבה. אלי כהן, המפורסם. המרגל? כן. נדיר, אבל יש. אוקיי, אנחנו נמשיך הלאה ונגיע לשכונה נוספת שנקראת רמת הארון. לא, אבל כל השנה זה עומד ככה? כן, כן. אנחנו רואים פה שוב בצד ימין את הבנייה של הסוכה, כן? פותחים את זה בסוכות ואז סוכה גדולה. בכלל הפתרונות דיור של בני ברק הן בולטות מאוד ומעניינות. שכונת רמת הארון היא על שם רבי אהרון קוטלר. וגם היא נבנתה לפני איזה, היא אפילו יותר עתיקה, לפני 40 שנה.
גם במטרה למצוא פתרון למצוקת הדיור של בני ברק שכל הזמן הולכת ומתפתחת וגדלה. זו גדלה, היא רק מצטופפת. אבל היא בעיקרון כן גדלה, כי מקומות, לא, מקומות שהיו פעם שכונות חילוניות, למשל במערב העיר, מקום שלא עברנו, מקום שנקרא פרדס ברמן. אז הנה זאת, דיברנו על ההון החברתי של בני ברק, אז הנה יש לכם פה שתייה באר יצחק, בבקשה. דיברתי על השכונות, דיברנו על בני ברק המתפתחת, שאנשים מנסים ככה למצוא, להגיע לעוד יותר ויותר מקומות, אז באמת השכונה שמה שקוראים לה עכשיו דברי שיר, שם היה פרדס ברמן, אבל גם שם מעבר לפרדס הייתה רמת גן, והיום רחוב דקר, אוקיי, אבל רחוב דקר בזמנו היה רחוב חילוני לחלוטין, כשאני גרתי בבני ברק היה רחוב חילוני, והיום הוא רחוב, אבל היום הוא רחוב דתי, היום הוא רחוב של אברכים. יהודה הנשיא, רחוב בארי, והכל נהיה, הכל נהיה, א' ב' ג' היה בית כנסת מוליבר, היה בית כנסת מרכזי לשיכון. כן, אבל עכשיו הכל חרדי, שימי לב, הכל היום חרדי. חרדי מודרני, הרחובות. איך שתקראי לזה, אבל חרדי. היה סניף של? בני עקיבא, סניף ענקי. לא רק שהיה סניף של בני עקיבא, ברור, גם היה פעם הפועל בני ברק, גם היה ביתר בני ברק. והדברים האלה לאט לאט, כל התנועות האלה של המזרחי, אנחנו רואים שיש מגמה לעיר להתחרד לחלוטין. היום היא, גם אנחנו רואים לפי ראשי העיר, שלפחות ב-20 שנה האחרונים ראשי העיר הם לגמרי חרדים. העיר הולכת ומתחרדת, וכל האנשים החילונים או הדתיים שגרו בה עוזבים. בפרדס כץ באמת? בפרדס כץ, אם תלכו עכשיו בפרדס כץ, תראו שהיא כמעט ברובה חרדית. היא הייתה פעם מאוכלסת על ידי, בשנות ה-50 היא הייתה מעברה. אחר כך גרו שם כל מיני אנשים מעוטי יכולת. בוא נקרא לזה ככה בצורה יפה, מעוטי יכולת, אבל עם הזמן, האברכים שהגיעו לשם, כי שם היה דירות זולות, האנשים שהגיעו לשם הם השתלטו, ותעברי שם עכשיו. אפילו יותר, כי זה תהליך שלוקח יותר זמן. קריית הרצוג התרוקנה מדתייה הלאומיים. כן. התרוקנה מדתייה הלאומיים, כולם עברו לפתח תקווה. פרדס כץ, אנחנו נמשיך הלאה, לא, לא. מה יש? למה? זה ממש אוכלוסייה כזה. עם העירוב, כי הם לא יכולים לעשות את העירוב, הבנתי. למה עצרנו פה, נמשיך הלאה? אנחנו רואים שהאזור הזה הוא יותר חדש, הוא יותר רחב, הוא לא כמו רבי עקיבא הצרה, תראו שיש פה שני מסלולים, לא כמו רבי עקיבא במרכז העיר, ובכל זאת קצת יותר רחב, הבתים פה יותר גבוהים וגדולים. אבל יש פה פחות חנויות, המרכז המסחרי פה הוא כי המקום יותר רחב. מבחינת מכוניות, האנשים, באמת בני ברק היא שוברת שיא, יותר מ-80% מתושביה משתמשים בתחבורה הציבורית. כלומר, זה מאוד, זה נקרא הרבה מאוד אנשים שמשתמשים בתחבורה הציבורית, אבל זה לטובת בני ברק, כי אם כולם היו משתמשים פה בתחבורה שלהם, אז אי אפשר היה לזוז בכבישים. אז טוב שהדברים האלה קורים ככה, שאנשים משתמשים בתחבורה ולא ברכבים הפרטיים שלהם. אתי, את יודעת? רובם נוהגים. דווקא יש מגמה, אז תקשיבי, יש מגמה היום שהרבה מאוד נשים כן נוהגות. זה, אני מדברת מתוך, אני מדברת, מה שנקרא בתוך המעין, אני יושבת ואני יודעת שהרבה מאוד נשים נוהגות היום, והרבה מאוד בחורי ישיבה גם לומדים כבר נהיגה. בחורים כן, לא נשים. גם נשים, יש המון נשים שנוהגות, כן. זה השיקון שאני נולדתי. זה שיקון שהיה פעם שיקון צהל, או שיקון של דתיים לאומיים. אני יודעת שזה היה שיקון של, אני לי אמרו שהשיקון הזה היה אפילו שיקון חילוני, במטרה לבלום את ה... השתפסות החרדית. אנחנו רואים שזה שיקון חילוני לפי זה שאנחנו רואים שאין פה שום סוכה. שימו לב, הבתים לא בנויים בצורה כזאת שיש סוכה בדרך כלל אצל חרדים. אבל גם אצל נורא ישנים, כשחרדים בונים שיקון לחרדים, אז בונים את זה עם סוכה ופה אין סוכה. כל הסוכות פה הן תוניות. זה לא תוספת, תוספת בולטת, את רואה, זה... אחד הסימנים המובהקים שהעיר הולכת ומתחרדת עם השנים זה שינוי שמות הרחובות.
הרחוב פה היה בעבר רחוב שרת, על שם משה שרת, ועכשיו הוא... שרת ארבע בר. עכשיו, לפני, לא עכשיו, איזה, לפני, נראה לי 15 שנה או יותר מזה, השם, ישר ימינה, ימינה, השם הוחלף לרחוב הרב פוברסקי, אחד מהרבנים של פונובי שדיברנו עליהם מקודם, הרב יהושע דוד פוברסקי, כן, יהושע, כן. לא, להמשיך ישר, אנחנו מגיעים לאזור של מעייני ישועה. למשל, יש עוד רחוב אחד בבני ברק שקראו לו הרצל, והיום הוא נקרא רחוב. הרב שח, כן. רחוב מצדה. היה פעם מצדה, היום הוא נקרא אשל אברהם. ההתחרדות היא לא רק בהשתלטות על הבתים, גם כן בקריאת השמות של רחובות בצורה, כאילו עושים פה איזה סוג של ארגון מחדש של העיר, והעיר נהפכת להיות חרדית לחלוטין. אנחנו מגיעים למעייני ישועה. מעייני ישועה, אם תסתכלו, שלחתי לכם קריקטורה. קריקטורה על מעייני ישועה. מה ששלחת זה באימייל? כן. אז אוקיי, אז יש לי כאן מעייני ישועה. שלחי לי מייל, שלח לך מחר. נבנה, הוא נבנה על פי הקריקטורה של יוני, שהוא אחד מהקריקטוריסטים המפורסמים שהתחיל את דרכו במעריב וממשיך את דרכו ביתד נאמן. הוא צייר את מעייני ישועה כערימה של ספרים, ספרי שולחן ערוך. ולמה שולחן ערוך שמדמה את מעייני ישועה? וזה מפני שכשהרב דוקטור משה רוטשילד, שהוא אחד מהדמויות המעניינות שאני רוצה לדבר עליו, החליט שהוא רוצה לבנות בית חולים, הוא ידע שהבית חולים שהוא עכשיו בונה אותה, זה יהיה על טהרת התורה והמצוות, כלומר, כל שאלה שתהיה, כל מה שיבנה פה, כל מחלקה שהוא יבנה, או כל בעיה שתתעורר, הוא יפתור אותה לפי דין תורה. כלומר, הוא לא ידע שגם אם כשהוא החליט שהוא בונה את בית החולים הזה, הוא אמר, אני לא צריך, כשיש פיקוח נפש, לא צריך דינים, אפשר לחלל שבת, לא, אם צריך לתת תרופות או משהו כזה, לא צריך דווקא שזה יהיה כשר, כי חולה שצריך תרופה יכול לקחת כל תרופה שהיא, גם אם היא תרופה שעשויה מדברים לא כשרים. אבל באופן כללי, בית החולים הזה מתנהל על פי חוקי התורה, על פי ההלכה. ואחד הדברים המאפיינים שלו זה שהוא תמיד בכל מצב מנסה להאריך את חיי החולה. אם ישנם בתי חולים שלחולים סופניים לא עוזרים לחולה, נגיד ככה בצורה יותר יפה, לחיות להאריך ימים, כאן בית החולים הזה אחד, הוא אולי מנסה לחיות מתים, הוא לא מתעקש להמשיך את חיי החולה. המרכז הרפואי הזה נקרא המרכז רפואי, שמתקשרים מרכז רפואי מעייני ישועה, והוא קורא לה בית רפואה. ולמה בית רפואה? שהוא החליט, הוא לא החליט, הוא חשב ככה, זה מתוך איזו אידאה שלא מגיעים לפה חולים, אלא מגיעים לפה אנשים שרוצים להתרפות. ולכן הוא קרא למקום הזה בית הרפואה מעייני ישועה. כשבית הרפואה הזה, איך הוא בכלל החליט שהוא בונה את בית הרפואה, נתחיל מההתחלה בצורה מסודרת. הוא היה רופא שלמד רפואה בגרמניה, דוקטור משה רוטשילד, הוא סיפר שהיה פעם איזה כינוס של רופאים ביפן, והוא התקשר לחזון איש, ובאותו שבוע שהיה כינוס של רופאים ביפן, היה לו את היום השנה יורצייט, מה שנקרא, של אבא שלו. הוא התקשר לחזוני ושאל אותו מה לעשות, האם ללכת לנסוע ליפן לכינוס הרופאים, או להישאר פה, או להישאר בביתי וללכת לבית כנסת ושיהיה לי מניין ליורצייט של אבא שלו. אז החזוני שאומר לו, אתה לא תעשה לא את זה ולא את זה, פשוט תעלה, תיסע לארץ ישראל, לבני ברק, ותגיע למה שנקרא ירחי קלה, זה זמן שלומדים בתורה, תבוא לישיבת פונוביץ' ושם תהיה. ומאז הוא הגיע לישיבת פונוביץ' ובא לגור בבני ברק, וכאן היה מקומו, והוא החליט שבני ברק מקום מדי גדול שלא יהיה בבית חולים.
וכשהוא רצה לבנות בית חולים, היו הרבה אנשים שאמרו לו, בשביל מה אתה צריך פה בית חולים? יש פה את אל השומר, יש פה את בלינסון, יש פה כל כך הרבה בתי חולים מסביב, יש בתל אביב בתי חולים. למה צריך דווקא את בית חולים מעניין שלה? למה צריך להיות דווקא פה בבני ברק? והוא ניסה להסביר להם שכאן בית חולים, אנשים שבני ברק רוצים שיהיה בית חולים שמתאים להם למחשבות, לאידיאלים שלהם, הם רוצים בית חולים שהם ירגישו בו בבית. ולמרות שאנשים לא כל כך הבינו את זה, הוא עם המרפקים שלו ועם הרצון שלו בנה את בית החולים, ועליו נאמר, פירר אמר עליו, ממשה עד משה לא קם כמשה. ולמה הוא התכוון? מדוקטור משה ולך עד דוקטור משה רוטשילד לא קם כמשה, כי הוא ידע בעיני רעה גם כן שאנשים פה רוצים בית חולים. והיום לחשוב על בני ברק שהיא ללא מעייני הישועה, איפה שכל עדה צריכה ללכת, אישה צריכה ללכת, צריכה לנסוע לבתי חולים אחרים מסביב, זה לא מתקבל על הדעת, זה כל כך הגיוני שבית החולים הזה צריך להיות כאן במקום הזה. ובית החולים הולך ומתפתח, בתחילה נבנה רק האגף הראשון שאנחנו רואים פה מולנו, עם הזמן, עם השנים. זה רק מחלקת יולדות בהתחלה. בהתחלה זה היה רק, טוב, ברור, אחר כך פתחו פה מחלקות נוספות, אחרי מחלקות נוספות. עם הזמן נפתח פה גם כן במרכז מכון קרדיולוגי מאוד מאוד גדול. ואנחנו רואים פה מולנו את המבנה של המכון הקרדיולוגיה. ובצד ימין המבנה שאנחנו רואים זה מרפאת בריאות הנפש, מה שהיה פעם מרפאת ירושלים בתל השומר, עבר לכאן מרפאת חיבה. אני יודעת שבתל השומר קוראים לזה רוטשילד, וזה באמת לא משנה. מרפאת חיבה, זה מרפאה לבריאות הנפש. כל הקומפלקס הזה הוא כולו רק בגלל בן אדם אחד שחלם וחשב ומפעל חייו היה להקים את הבית חולים, להקים בית חולים לאנשים שהבית חולים יהיה כמו שכשהם הגיעו לבית חולים לא הרגישו שהם הגיעו לאיזה מקום זר, הגענו לבית חולים שהוא כמו הבית שלנו. ולכן אני כשאני בכובע השני שלי אני עובדת, הנחת אבן הפינה הייתה פה ב-1979, אבל הבית חולים הזה לא נבנה בבת אחת, הוא היה לו הרבה... זה היה בהתחלה רק יולדות היה. זה היה בהתחלה יולדות, אחר כך זה היה כירורגית, אחר כך זה עבר גם אורתופדיה, ואחר כך עם הזמן מכון הלב וחיבה, וגם עכשיו אני הבנתי שהם קיבלו טיפול נמרץ של תינוקות. כן, אנשים אוהבים להגיע לבית חולים הזה, הם מרגישים פה בנוח, ואחד ההקפדות שלו כאן זה של האנשים, מכיוון שדוקטור רוטשילד הוא יקה מאוד ידוע, זאת אומרת, השם שלו רוטשילד והוא יקה, הוא מקפיד שזמני הביקור פה יהיו זמני ביקור ברורים, והכשרות פה היא כשרות כמו שאנשים פה רוצים, וגם זה מאוד מעניין שהרב ניסים קרליץ, שהוא ראש כולל חזוני שהיינו בו היום לפני כמה וכמה שעות, הוא אחד מהאנשים שיש בית דין מיוחד למעייני הישועה, ורב ניסים קרליץ יושב כאן ודן פה גם דיני נפשות. אז זה בית חולים מעייני הישועה שהתחיל ממש ממש מכלום ונהיה ממש אימפריה, תסתכלו, מקום כזה גדול. בית מלכה זה בית ספר של חסידי בלז. אנחנו מגיעים עכשיו לתחנתנו האחרונה, שזה הדובדבן של הקצפת. פה בקומפלקס הזה אנחנו מגיעים. כן, התחלת, הכובע השני שלי. הכובע השני שלי, היא פה דיאט שלי, דוקטור דרזנר, איפה, אם הוא עדיין איתנו. אני מזכירה רפואית ואני עובדת במודיעין עילית. ואנשים שצריכים, נגיד, להגיע לכל מיני מרפאות או לחדרי מיון, תמיד שואלים אותי, אפשר להגיע למעייני הישועה? כי אנשים חרדים, נוח להם להגיע לפה, לראות את ה... בכל מקרה, השאלה תמיד מגיעה. כי נוח להם להיות פה, והלך רוח, נעים לבן אדם להרגיש בבית, גם במיוחד שהוא מגיע לבית חולים. את הבריאות ואני יודעת. אוקיי. יש חסידים שלא דורכים ככה. אני לא רוצה להיכנס לדברים, כאלה, כי כל דבר הוא טוב ולא טוב, ואני חושבת שכשאני הולכת לתאר בית חולים, אז אני כמובן אגיד את הדברים הטובים בו. את יודעת, הדברים הלא טובים אפשר לקרוא בעיתון, לא צריך אותי בשביל לספר על זה. אז הדובדבן של הקצפת. בני ברק זאת עיר מלאת חסד, ואני הולכת לדבר על אחד, אבל לפני שאני אתחיל לדבר עליו, אז אנחנו יודעים שבבני ברק יש את הרב פירר, ויש את
רב פירר שידוע לכולם שהוא נותן עצות בנושא רפואה. יש הרבה בתי חסד אחרים כמו בית התבשיל, שהיה הבית הראשון שנתן ארוחות לאנשים, ככה בית התבשיל היום נתן ארוחות, כל מי שרוצה אתה משלם שקל, מגיע ומקבל ארוחה. הוא התחיל את פעולתו מזמן כדי לתת לאנשים אוכל, אנשים שלא היה להם מספיק, אנשים גלמודים שלא היה להם מי שיבצע להם אוכל. יש כאן את בית חם, שראש בית חם זה הרב מונק. מי ששוב עובד במערכת הבריאות יודע מה זה בית חם, זה מקום לאנשים שהם צריכים רפואת מקום פסיכיאטרי, או אנשים שסובלים מרפואה, מבעיות נפשיות. יש כאן את אוהל שרה, שזה בית לילדות שהן לא כל כך רגילות. יש פה את עברנו בשכונת סאטמר ולא הראיתי לכם את זה. יש מה שנקרא דרכי יואל, שזה אוכל לבתי חולים. בקיצור, ההון החברתי, כמו שהיה כתוב בדמרקר, ההון החברתי פה הוא גדול. ישנה אחריות אחד של השני, החברה פה בנויה בהדדיות. אני עוזר לך, אתה עוזר לי, וזה בצורה ממוסדת. זה לא סתם שכנים, אלא אנשים פה דואגים אחד לשני. עכשיו הגענו, תסתכלו פה צד שמאל, תרימו את הראש, אנחנו רואים את בית עזר מציון, וזה באמת הדובדבן של הקצפת. לצערי, חנן הצ'ולק לא נמצא עכשיו פה, למרות שביקשתי ממנו, רציתי שהוא ייכנס, שאני אכנס לפה לבפנים והוא ידבר כמה מילים, אבל הוא לא נמצא היום. אני ניגשתי לפני שבועיים, הלכתי לחנן הצ'ולק ואמרתי לו, תשמע, יש לי הדרכה. מי זה? חנן הצ'ולק. מקים עזר מציון. אמרתי לו, יש לי הדרכה ואני לא קוראת עליך בעיתונים, כי אתה בן אדם מאוד צנוע, ואני רוצה לדעת, תספר לי קצת על עזר מציון. אז באתי אליו, ועליתי אליו לקומה השישית, ולפני שאני מתחילה לספר לכם עליו, אני רוצה להגיד לכם שעזר מציון זה משהו שהוא כמו קוקה קולה. אנחנו נוסעים לכל מיני מקומות, אנחנו רואים את העיניים, אנחנו רואים שלטים של קוקה קולה, אנחנו נוסעים ברחוב, באוטוסטרדות, רואים עוד פעם שלטים של קוקה קולה. אותו דבר זה עזר מציון. בן אדם שמגיע לבית חולים, הוא רק מרים את העיניים, יש לו שם מישהו מעזר מציון שיכול לעזור לו. בן אדם שצריך עזרה רפואית, עזר מציון לשירותך. הסעות, עזר מציון עוזר. ילדים שם לא בסדר, עזר מציון נותן לך, רואים אותו, את עזר מציון, הוא מצליח להגיע לכל מיני מקומות. אנשים, בלי להתאמץ הרבה, זה נמצא להם ככה מתחת לידיים. ושאלתי את חנן הצ'ולק, דבר ראשון, לפני שבכלל הגעתי לחנן הצ'ולק, הוא ראש אימפריה כזאת גדולה, והתקשרתי למספר שהיה לי של עזר מציון, וביקשתי לדבר עם חנן הצ'ולק, נתנו לי את הפלאפון שלו, אני התקשרתי אליו לפלאפון, הוא עונה לי, אני כמעט התעלפתי, אמרתי לו, אני דיברתי עם חנן הצ'ולק, הוא אומר לי, כן, מה אני יכול לעזור לך? אמרתי, רגע, אבל אתה יכול לעזור לי, אתה לא עסוק? לא, מה את רוצה, מה אפשר לעזור לך? עניתי בהלם, בן אדם שאני מחפשת לפעמים אנשים ואני לוקח לי שבועיים להשיג אותם. את חנן הצ'ולק, שהוא מחזיק כזאת אימפריה, את יכולה להשיג, אני יכולה לתת לך את הטלפון, תראו, הוא יענה לכם. זה פשוט מדהים. אז ניגשתי אליו ושאלתי אותו, איך התחלת עם עזר מציון? ואז הוא מספר לי ככה, לפני 40 שנה התחתנתי עם לאה, זיכרונה לברכה. וחודשיים אחרי החתונה, אבא של לאה נהיה חולה. והוא מספר לי, אבא שלה היה איש גלמוד, מסכן, עבר את השואה, חולה. אומר, לא הייתה שום ברירה, אחרת היינו חייבים להביא אותו לביתנו. תחשבו, זוג נשוי חודשיים, מביאים הביתה אבא חולה. הוא אומר לי, בשנה הזאת שהוא היה אצלי בבית ושטיפלתי פה, הייתי המון בבתי חולים וראיתי סבל של אנשים. ראיתי איך אנשים סובלים, אנשים שמתמודדים עם מחלות, אנשים שצריכים עזרה. ואפילו דברים פשוטים, כל מיני דברים קטנים שבן אדם, או בן אדם החולה בעצמו, או זה שיושב ליד החולה, משהו כמו אוכל, או עזרה במשמרות ליד החולה, אפילו דברים פשוטים, אנשים סובלים ואין מי שיעזור להם. ואז העליתי בדעתי, אמרתי ללאה, אשתי, בואי נעשה משהו, בואי נאסוף את השכנות. והוא אומר, הוא ראה שם איזה אמא שיושבת ליד ילדה חולה, ונורא ריחמתי אליה, ובואי נעזור לה עם משמרות, נאסוף את השכנות ונעשה החלפת משמרות. וככה זה התחיל, לקחתי בהתחלה את השכנות שלנו ועשינו החלפת משמרות. אחרי חודשיים הוא אומר לי, אספנו את השכנות ואמרתי לכל שכנה,
לא יעזור פה שום דבר, אנחנו צריכים להרחיב את המקום. כל שכנה תביא לי חברה נוספת, אנחנו נרחיב את מעגל המתנדבים של עזר מציון. וכך זה המשיך הלאה, הרחוב שהוא גר שם זה כאן בעזר, פה ימינה, זה נקרא רחוב מצד האשל אברהם, מהבית הקטן הזה שם, כך התחיל עזר מציון לאסוף לו מתנדבים, ועם הזמן הוא גילה כל מיני דברים חדשים. הוא אמר שזה קרה לפני 40 שנה, הוא אמר, התחתנתי לפני 40 שנה. והמפעל הזה שהוא ואשתו ז"ל הקימו, זה מפעל שכשבן אדם יש לו רצון וכוונה טובה, אז הדברים מתגלגלים הלאה. ואז הוא ראה שיש אנשים שצריכים עזרה בהסעות מבית לבית, מבית לבית חולים, אז הוא הקים את מערך ההסעות של עזר מציון. הוא אמר לי, ראיתי את חבר שלי, שהיה לו אוטו מאוד מאוד גדול. אמרתי לו, מוישה, אני צריך את האוטו שלך. מוישה אומר לי, למה אתה צריך את האוטו שלי? מה יש באוטו שלי? האוטו שלך גדול והוא מתאים לי כמו אמבולנס. תן לי את האוטו שלך, תיסע אתה באוטו יותר קטן. ככה, זה מילים שאני ממש אומרת לך מילה במילה מה שאמר לי חנינה צ'ולק. וכך התחיל מערך הסעות של עזר מציון להסיע חולים. אחר כך זה השאלה של ציוד רפואי. אחר כך זה עזרה בעזרה, יש לו מערכת חברה, יש לו מחלקה מיוחדת של עזרה, הוא עוזר לאנשים, אנשים באים ונגיד הרופא אמר להם ללכת לזה אורתופטו או למשהו, יש לו מישהו שמייעץ לו, כמו שעושה הרב פירר, אבל זה כנראה משהו בדרגה קצת יותר נמוכה של קושי, יש לו מחלקה שנקראת מחלקת הרב רגובי, שמייעץ אנשים לאן כדאי, לאיזה רופאים כדאי ללכת. יש לו... היה שם באזור של האולמות שמחה שהיינו. במצדה, כאן, זה ממש פה, זה אשל אברהם. אם אתה תעבור שם, יש עכשיו מוקד רפואי. ממש בצד הזה של עזרה, סליחים עזרה יותר. קריצה הייתה מעזרה, אני מכיר. יכול להיות, אני לא מתווכחת. בסדר גמור. עם הזמן, אתם רואים, אנשים תרמו כסף ונבנה בית עזר מציון. בבית הזה יש בריכה. שבריכה טיפולית מיוחדת לילדים שצריכים את זה. גם יש פה מחלקה גדולה מאוד של ילדים מיוחדים, שהוא נותן להם שם חדרי תחושה, סנוזלן, לא זוכרת את המילה, שעוזר לילדים. כל מה שתחשבו עליו, אוכל לאנשים, פעם אני הייתי במיון, אני יושבת ככה במיון, ככה חושבת על עצמי, ופתאום מגיעה אישה ואומרת לי, את רוצה בבקשה אוכל? כן, יש פה... הוא אמר לי שיש את המחלקה של חולי נפש, בדרך כלל מה שקשור לחולי נפש זה הכל בשקט ובשושו פה בבני ברק. יש פה, זה ברור שיש. יש כל מה שאתם מעלים בדעתכם, עזר מציון הוא הכתובת לכל זה. ושאלתי... מי נתן את הכסף לבנות? הנה, כתוב פה, יש לך כתוב? כתוב לך. לבקר בבניין הזה, מה שיש מאוד מעניין, יש פה מחלקה מיוחדת שמבשלת אוכל לאנשים שהבית לא מתפקד בגלל אנשים חולים. יש פה מטבח שכל יום חמישי, הפקידה שלי אמרה, חבל שאת לא באה מחר, הייתי מכניסה אותם למטבח. שכל יום חמישי... אני לא יודעת. אני יודעת שבמודיעין עילית המטבח מופעל על ידי אנשים נורמליים לחלוטין. המטבח, אנשים מבשלים שם, מביאים אוכל לאנשים שלא יכולים לבשל. יש משפחות שבגלל המחלות, בגלל הצרות, הם לא מצליחים לבשל, לא מצליחים לתפקד. יש להם מערך של אנשים שעוזרים בבית. וכל מה שאתם תחשבו עליו שחסר לבן אדם שהוא חולה או משפחה שהיא צריכה עזרה, עזר מציון מציע את העזרה שלו. ואז שאלתי אותו, תגיד לי, מי נותן לך כסף לכל הדברים האלה? וכל מזה, איך אתה מצליח לארגן את כל זה? אז הוא אומר לי, תראה, דברים מתגלגלים לבד. יש אנשים שמחרים על המטבח, יש אנשים שמחרים על הציוד הרפואי, יש אנשים שמחרים על ההסעות. אני לא עושה את הכל, הוא אומר לי, אני רק מלמעלה, אבל זה סוג של צבא, שהוא הרמטכ"ל של הצבא הזה. ושאלתי אותו, אבל תגיד לי, כסף מאיפה יש לך? כמה שהאנשים, אני מבינה ש... הוא אומר לי, המדינה קצת מסבסדת לי, בעיקר לילדים הפגועים. אבל כסף לכל הדבר הזה, להקים, הוא אומר לי, המון תרומות, והוא אומר לי, את רוצה לדעת מה המחזור של הכספים השנתי של עזר מציון? אמרתי לו, כן, אז זה אומר לי, תנחשי. אמרתי לו, תשמע, הראש שלי בכלל לא פיננסי, אני לא יודעת מה לענות לך על זה. אז הוא אומר לי, טוב, תשבי על הכיסא. אז הוא אמר לי, טוב, אז הוא אמר לי ככה בשקט, לאט, 480 מיליון שקל לשנה.
אמרתי לו, 400, כאילו אני לא מצליחה אפילו להבין מה אתה אומר. לא מצליחה אפילו לקלוט, 480 מיליון שקל. אמרתי לו, 480 מיליון שקל לשנה? אומר לי, כן. 480 מיליון שקל לשנה. למה שהם עושים, למה זה לא הרבה, זה לשכה של... אבל תחשבי שזה בן אדם אחד שעושה את הכל, וזה אימפריה שהוא הקים בעשר אצבעותיו. והוא סיפר לי אז כל מיני סיפורים על ילדים שהוא לקח לביתו, כי... סיפר לי סיפור סתם, משהו אישי שלא קשור, אבל על משפחה שנראה לי מקריית גת, שהם הגיעו אליהם בגלל, הגיעו כי הם ראו אותם בבית חולים, ושני ההורים נפטרו לא עלינו והילדים נשארו לבד, ואז הוא מקבל טלפון מאחד הילדים שאומר לו, אנחנו לבד, אתה יודע שאנחנו לבד? ואז הוא אומר לו, בסדר, אני אקח אתכם לביתי, וזה היה לפני 20 שנה, הוא פשוט אימץ את הילדים, וזה סיפורים שהוא לא מספר לאף אחד, זה סיפורים שאם את לא תבואי ותשאלי אותו, הוא לא יגיד. ואחד הדברים החשובים שלו שהוא דיבר עליהם זה מאגר מח עצם שהוא הקים. הוא אמר שיש לו איזה 9,000 אנשים במאגר מח עצם. הוא גם אמר לי שיש הרבה אנשים שמצילים אותם כל שנה בגלל המאגר הזה. הוא אמר שיש לו עמדה בבקום בתל השומר, שכל חייל שמגיע משם מתרימים אותו כדי לדעת את ממה מורכב ה-DNA שלו. וזה איזו מציון. כמובן שיש גם את בית את אורנית, שזה הוסטל לאנשים חולים שניצא ליד שניידר. אז בקיצור, לא סתם אמרתי שזה הדודבן של הקצפת, כי אני אמרתי לכם בתחילה כשנפגשנו היום לפני, לא יודעת כמה זמן זה היה, בואו נגיד, נסתכל, אמרתי לכם שאני מדברת על אנשים שהם, הם חלמו חלום והגשימו את חלומם, הדמויות של בני ברק, אז שמפעל חייהם היה בבני ברק, אז דיברנו על הרב גרשטיין קורן בתחילה, שייסד את בני ברק, אחר כך דיברנו על הרב, לא, לפני כן דיברנו על הרב אלפרין שהקים את זיכרון מאיר, אחר כך דיברנו על החזון איש, ודיברנו על הרב כהנמן שהקים ברוחו בעשר אצבעותיו ישיבת פונוביז', ואחר כך על, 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 על דוקטור משה רוטשילד, ובסוף אנחנו הגענו לחננת שולק, שהוא הקים את המפעל האדיר הזה בעשר אצבעותיו. וזאת בני ברק, בני ברק יש בה הרבה דברים מעניינים, זאת עיר שלא נקרא סתם ככה, עיר התורה והחסידות, הייתי אומרת לא רק חסידות אלא עיר של חסד אמיתי, זאת עיר נורא מעניינת, אני יודעת שיש עוד הרבה נקודות שלא נגעתי בהן, כי לא בכל דבר אפשר להגיד בציבור גדול, אבל מה שלא אמרתי אני אשמח לעשות לכם סדרה נוספת, ורציתי לסיים עם שיר של יורם תהרלב, לא ממש שיר, אלא הקראה של יורם תהרלב, שמדבר על העם שלנו. אנחנו, יש פה פסיפס אנושי כל כך גדול, אנחנו לא הכרנו את בני ברק, אני הכרתי, אבל אתם לא הכרתי, בחלקם לא הכירו את בני ברק, וטוב שאנשים מכירים פה אחד את השני, טוב שאנשים ידעו שאנחנו לא רק יריבים בפוליטיקה ולא רק אוהבים לריב אחד עם השני, אנחנו גם כן יודעים להיות טובים אחד לשני. אז אני מסיימת עם איזה הקראה שכתב יורם תהרלב, ואלה תולדות העם, רחבעם מול ירבעם, ישראל מול יהודה, חשמונאים מול מתייוונים, צדוקים מול הפרושים, קראים מול רבנים, חסידים מול מתנגדים, אשכנזים מול מזרחיים, דתיים מול חילונים, וימנים מול שמאלנים, וחירות מול מפאי, בית הלל ובית שמאי, ועם ישראל חי. אז תודה רבה לכם, נהניתי מאוד מאוד מאוד, שמחתי, כמו שאמרתי לכם בהתחלה, אני שמחה עם כל אחד ואחד שהגיע לכאן, אני מקווה שהוספתי לכם משהו הערב הזה, והעונג היה כולו שלי. חבר'ה, תודה רבה לאתי. את המכשירים, לסגור לאוף את האוסטרליה.